מנסה להסתדר בהגנה. גינת לוקחת לוי, כדור פנימה לאלכסנדר, זה בורח לו. הפועל חיפה רצה עם שלושה מול שלושה. טאקר לגור לוי, שעובר יפה מתחת לטבעת. המילטון, שוב גור לוי בורח עכשיו ומניח עוד שתי נקודות קלות. על חשבונו של תומר גינת. על שון הזריקות, המילטון. מקבל את זלמנסון בבידוד, הולך פנימה לגור לוי. עוד מסירה יפה מאוד, זה טאקר שמגיע ומטביע. בעת חירום, אבל הוא עד עכשיו מסתדר לא רע. עכשיו גרשון נותן את זה לגור לוי, מחזיר לגרשון את זה, אמור לעשות גרשון, והנה הוא עושה נקודות ראשונות שלו במשחק. לוקח את אלכסנדר לסל, אין עבירה, כדור חוזר אליו, מוציא לגור לוי, לא מהסס לשלוש וקולע. 51-32 הפועל תל אביב, בורחת כאן לחלוטין. גור לוי עם הפלוטר הקצר. דייביס מול גינת. כדור יפה פנימה לגור לוי, שמוציא פה שתיים ועולה לדו ספרתי. גרשון. פנימה לגור לוי, כדור יפה וסיומת מצוינת של לוי, שעולה ל-13 נקודות, הקלה המוביל של הפועל חיפה. מהפועל חיפה עם חסימה והתגלגלות טובה מאוד של לוי, ואתה רואה שכשזה מבוצע בטיימינג טוב. תודה רבה נועה. אין אלבון יותר גדול לקבוצה האורחת. ויתרנו עליכם. גור לוי, גור לוי מתן! על ג'יילן הורד! היא בהחלט הגיעה. 16 נקודות ללוי.